אני יודע שזה הזמן שלי לבוא אלייך? הרבה פעמים מגיעים כשמתחילים להרוויח כסף, ואז אומרים, אני מרוויח כסף של גדולים, יש לי הכנסות, הוצאות, נשאר כסף, מה עושים איתו? זו סיבה אחת שבאים, כשזה ממש לוחץ לאנשים בפנים, הם רואים את הכסף מצטבר בבנק. אפשרות אחרת שאנשים מגיעים, זה אחרי שהם מסתדרים בזוג, והיא מגיעה עם האישיוז שלה, והוא מגיע עם הרעיונות שלו, וצריך לאחד כוחות, צריך למצוא את הדרך ביניים לנהל את העסק הזה, שהוא המשפחה. סך הכל למשפחה יש הכנסות, הוצאות, חובות, נכסים, השקעות, ממש ממש כמו עסק, שיש לך שני מנכ"לים, שני בני הזוג, שלא גדלו אותו דבר בהכרח, שבאו ממקומות שונים, וצריך להבין איך עובדים ביחד, ולבנות תוכנית פיננסית לכסף המשותף. הרבה פעמים ברגעים האלה כבר מגיעים אחרי שהיא צברה קצת, הוא צבר קצת, אולי קיבלו כמה מתנות מהחתונה או מההורים, מגיעים עם כמה מאות אלפי שקלים, ואומרים, מה אני עושה? איך אני מגיע למה שאני רוצה, עכשיו שכבר יש לי קצת יותר כסף. סצנריו שלישי שמגיעים אליי זה כבר חבר'ה קצת יותר גדולים, שיש להם פה דירה ושם הלוואה ויש להם משכנתה. זאת אומרת, יש פעם פוטנציאל אבל בבלגן, ולא ברור להם איך הם מציעים את המקסימום ממה שיש להם.